לא שיקרתי לך. מתי אני יודעת לקרוא? כתוב שם שאם אנחנו לא משלמים ליואן תוך יומיים, הוא מסלק אותנו מהבית. מה השטויות האלה מסלק אותנו מהבית? זה הבית שלנו, הוא לא יכול לסלק אותנו. מלך, השוקולד מאמריקה מחפש פרסומאים עכשיו. ואתה חושב שאתה... אלוהים, אתה חושב שאתה... הפרסומאי שאתה מחפש. אם אתה מנצח בתחרות, ואתה מקבל את התפקיד, אז אולי אנחנו נוכל לקנות גלידה. לוליק. 3 כדורים. לוליק. כמה שתרצה. זאת אולי ההזדמנות היחידה שתהיה לנו בחיים להפסיק למכור עיתונים ולעשות משהו טוב בשביל עצמנו. בשביל המשפחות שלנו. אנחנו מובילים כבר ביום הראשון, לוליק. והכל בזכות השלט שלך. אין לו סיכוי. אולי אתה צודק. אני צודק, בטוח שאני צודק. אתה באמת הולך לעבוד אצלו? אם קאי דואג לעצמו, אני אדאג לעצמי. יכול להיות שהוא שיקר לי. תראו, אם אתם מדברים על קאיה, אני מוכרח להגיד שאני מבין את ההרגשה שלכם. האכזבה הזאת שחבר בוגד בך. חבר שנתת לו הכל. איך עשית את זה? בשביל זה יש לך... קדימה ביחד, נכבוש את העיר! היד השחורה, היד השחורה. כולם יופתעו כשהבוקר יאיר. היד השחורה, היד השחורה. אותנו מכיר כל זקן וצעיר. היד השחורה, היד השחורה. ואלה שלא, אז נא להכיר. היד השחורה, היד השחורה. היד השחורה, היד השחורה. באש ובמים, בטוב וברע. היד השחורה, היד השחורה. כולם יודעים שזאת